וואי, נמי, איזה רעיון פגז היה לך לבוא לכל? מדהים, אה? תראי כמה ירור פה ואין אף אחד, אה? כל היר שלנו, איזה כיף! היי, סליחה שאני מפריעה לכם ברגע הרומנטי, אבל נגמרה לי הסוללה בנייד, אני יכולה לעשות שיחה לבעלי? כן, גם בטח, בטח. אחלה, תודה, תודה. היי, ממי, זאת אני. הגעת כבר לטוקיו? יופי, ממי. תקשיב, אני נתקעתי עם האוטו באמצע שום מקום, ואין לי סוללה. אתה יכול לשלוח מישהו שיחלץ אותי? חצי שעה? אין בעיה, אין בעיה. אני אשב פה עם הזוג הנחמד הזה. תודה, ממי. תודה. תודה רבה. אתה רק אולי יכול לשלוח לבעלי מיקום? כן, כן. של הגוגל מפס? בטח. איזה אנשים טובים, כיף לפגוש אתכם באמצע הדרך. זוזו, זוזו קצת. זוזו, תעשו מקום. תעשו מקום. זוזי קצת ימינה, אתה קצת שמאלה. הופה! איזה נהדר, נהדר, איזה כיף. אז מאיפה אתם? קריית אונו. קריית אונו, ובאתם עד לפה בשביל לעשות פיקניק. חשבנו שנהיה פה לבד, אז באנו עד לכאן. מהמם, יואו, איך אני רעבה. איזה טעים. מהמם, את הכנת? כן. אלופה, אשתך אלופה. אתם נשואים בכלל? כן. איזה חמודים אתם שאתם עושים ככה פיקניק בחיק הטבע. גם אני ובעלי, מה זה אוהבים לעשות פיקניקים בחיק הטבע? קח את היין. אם אני כבר פה מחכה חצי שעה, לפחות שיהיה בכיף, זה הזמן שיגיעו לחלץ אותי, חצי שעה. מה, אנחנו באמצע שום מקום. אז איפה היינו? אנחנו היינו באמצע פיקניק, אם לא אכפת לך. אוקיי, אז אתם מחפפים אותי עכשיו כאילו? אנחנו פשוט רצינו לבלות זמן איכות, זה הכל. זמן איכות! זמן איכות, חצופים! איזה זמן איכות? אני תקועה פה באמצע החיים עם האוטו שלי, אין לי סוללה, לא יודעת מה לעשות עם עצמי, והם עם הזמן איכות שלהם. סליחה באמת שאני מפריע לכם בזמן איכות, סליחה. יחסה, אני הולכת, לא צריך, תודה רבה. שיהיה לכם זמן איכות ביחד. מה זה היה? אין לי מושג, אבל טוב שהיא אחרה סוף סוף. וואו, אני בלם, איזה הזויה. די, די, רון שלום, בוא נהנה באמת, די. בא לי באמת להיות בזמן איכות איתך, די. יאללה. סליחה, נגמרה לי הסוללה, מה השעה, בבקשה? אין מצב! לכי מפה עכשיו! לכי מפה! לעוף! מה נסגר לכם אנשים? אנחנו רוצים להיות לבד! מה קורה? מה קורה? מה קורה? חברים, מה קורה? לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ שלנו ולהפעיל את ה... פעמון! ולעקוב אחרינו באינסטגרם! ג'ונתן, הגענו ל-100,000 רשומים! אני לא מאמין, מיהו שהגענו ל-100,000! יואו, איזה מרגש! את מאמינה? כן! מיה, את מאמינה? את מאמינה? אנחנו אוהבים אתכם, כל אחד ואחת מכם, בשבוע הבא אנחנו נכין לכם סרטון לכבוד ה-100,000 רשומים, אז תתכוננו. אז מיה יש לנו פה? מיה יש לך כמה מילים לצופים שלנו? מיה אנחנו שומעים אותך. תודה לצופים שלנו ותמשיכו להירשם לערוץ. יפה מיה, נו אז מה היא הדבר שלנו? 200,000. 200,000, מתאים לי, אין לי בעיה עם זה. מתאים לגמרי, אנחנו נגיע גם לשם. ועכשיו הפעמון! הפעמון היום הולך לטליה פרייליכמן! מזל טוב טליה! כל הכבוד, תמשיכו ככה חברים, ונתראה בסרטון בשבוע הבא. ביי!